עוסק בעוצמה. ומה שהרי אמר, ההיבטים השונים שאני עוסק ועסק בהם, כולם עוסקים בהפעלת עוצמה. אני לא מוכר ולא עוסק בתקשורת, אלא במובן העוצמה. לא משתדל לעסוק בשיווק. אני רואה איך ארגונים משווקים את עצמם תחת הסיסמה והתדמית שכאילו עוסקים בזכויות האדם, כאילו עוסקים במוסר ואוצר מילים של מוסר, ומשתמשים בזה כמלחמה דיפלומטי פוליטי, כמו כל מלחמה אחרת, אולי יותר אפקטיבי, מה שנקרא עוצמה רכה, soft power. הסוגיות האלה מאוד מרכזיות, להבין את הסביבה שבו אנחנו עובדים, והייתי אומר, ולהמשיך במה שאמר ידי גדי, גם כן, אנחנו מדברים כאן על אליטות, ולא אלה שקונים גלידה. האליטות האלה, שמייצגים ומנהלים את ארגונים, כמו Amnesty, Human Rights Watch, בצלם, אני יכול לעמוד כאן 20 דקות, לא נו לי, רק כדי למנות את כל השמות האלה, ואת העוצמה שיש להם. אני התחלתי, נכנסתי, ראיתי, הבנתי את העוצמה הזאת. את השימוש, את הניצול של האוצר המילים של הדת המודרני, הדת של המאה ה-21, סליחה, של אמר אירווין קוטלן, דת של זכויות האדם, זה באמת דת, יש כהנים, יש אידיאולוגיה, לא שואלים שאלות, ואנחנו האנטי-קריסט. ישראל ויהודים הם האנטי-קריסט, זה לא אני שאומר את זה, זה אמר אירווין קוטלן, משפטן, פרופסור למשפט בינלאומי, מישהו שמזוהה עם כל ההיסטוריה של זכויות האדם, שר המשפטים לשעבר של קנדה. אני ראיתי, הבנתי, גיליתי את העולם הזה בדיונים שהתקיימו סביב ועידת דרבן, אני לא השתתפתי בו, אני החלטתי שזה כבר אבוד, לפני ששלחו את המשלחת ישראל כדי לחזור מיד, ועידת דרבן, מישהו לא מכיר את זה, צריך להכיר, זה שיווק, זה מסע שיווק שממשיך עד היום. מה היה 1,500 ארגונים, כולם קיבלו סיוע, מימון, לנסוע לשם, כולם השתתפו בהכרזות, קיבלו ההחלטות, זה היה בכל עיתונות, מחרת, וממשיך להיות בעיתונות, תראו את המילים שהם ביחד החליטו לקבל. זה התוכנית להכפשת מדינת ישראל על ידי שימוש באוצר מילים של זכויות האדם. כאן אנחנו רואים את מילים כמו אפרטייד וגזענות וכו'. אני מצטער שאני עובר על כל הפאורפוינט מאוד מהר. יש לי 20 דקות ל-30 שקפים, אז אני אעשה את זה מהר. כל זה אפשר לראות באתר של NGO Monitor. אלה שרואים, רוצים לראות את הביטויים באנגלית, זה, אני, לדעתי, לפחות זה קופץ יותר מהר, שפת האם, אבל גם כן הביטויים, genocide, ethics, acts of ethnic cleansing, total, complete and total isolation of Israel as an apartheid state. זה אסטרטגיית דרבן, כמו שמעתי, 1,500 ארגונים, משהו כמו עוד 4,000 מנהיגים של ארגונים האלה, וזה מה שאנחנו רואים כל יום בתקשורת ובאום. איך התהליך הזה עובד, ורואים שם זה התחיל, אני לא הופתעתי בכלל מגולדסטון, חוץ מששכנעו את גולדסטון סוף סוף לשים את שמו של על זה, וגם את זה לא כל כך הפתיע אותי, כי זה התחיל, ראינו את זה מיד אחרי דרבן בג'נין, אותו תהליך של האום, של NGO, שמשתמשים במילים גינויים, הפרת זכויות אדם, פשעי מלחמה, זה חוזר עצמו כל הזמן, הארגונים יוצאים עם כותרות ענקיות, עם הכסף שיש להם, הגישה לעיתונות, מיד, התקשורת קונה את זה בלי אפילו לשאול שאלות. ואני אומר לכם, אנשי תקשורת, למה זה קורה? למה התקשורת? למה ג'רמי בוהן, אוקיי, הוא לא דוגמה טובה, אבל למה בניו יורק טיימס? בניו יורק טיימס מתחיל להיות שינויים. הם לא פרסמו מילה על הדוח האחרון של Human Rights Watch שהתפרסם לפני שבוע, אבל הארץ כן. למה כולם מצטטים את הדוחות כאילו של הארגונים האלה, כאילו שהם יודעים שיש להם מידע, שיש להם מוסר. זה עובד ככה, אני יכול להסביר את זה אחר כך בכמה מילים את התיאוריות שלי. התקשורת מאמצת מיד דוח של Human Rights Watch, של אמנשי, של בצלם, ועוד 100 ומשהו ארגונים.
ואז זה מגיע לדיפלומטיה באום, קנדליזה רייס, שהייתה שרת החוץ של בוש, קמה ומסיבות עיתונים מגינה את ישראל, הדבר שהיה טעות, זאת הייתה פיקציה של ארגון בשם גישה, אבל מיד זה כבר נכנס, וזה היה 4 מאמרים בניו יורק טיימס, רק בדיוק על אחד מהסיפורים האלה, ואנחנו אנשי האקדמיה רואים בספרים מאמרים, כל מיני דוחות, פרסומים אקדמיים, Human Rights Watch כתב, Amnesty International כתב, בצלם העיד, בדוח כתוב, כאילו שזה אמת. ככה זה עבד מג'נין, דרך כל המקרים עד גולדסטון, וזה ממשיך עד היום. הנה, אני אביא לכם מספר דוגמאות, שוב, אני יכול למלא שעות עם הדוגמאות האלה, זה דוח שהתפרסם עם הרבה הרבה תקשורת ורעש, עם מסיבות עיתונים, ממריצה לכל התקשורת, הרשתות, האינטרנט והכל, בדקנו תוך חצי שעה קיבלו לפחות 600 ציטוטים בתקשורת מרכזית, גוגל מאוד מדהים בזה, אפשר לראות כמה פעמים מצטטים. זה דוח שיצא בראשון באוגוסט 2006, בעיצומו של המלחמה, בעיצומו שחיפה היה תחת הרקטות, וזה התמונה, כמובן תמונה זה שווה יותר מ-1,000 מילים, ישראל, ההתקפה הלא מבחינה ישראלית, indiscriminate, Israeli attacks against civilians, זה דוח של Human Rights Watch, היא עם התמונה המתאימה, אני לא יודע איזה מפובק או לא, אני יודע התמונות שהן יהיו מפובקות, זאת אומרת שהצלם ארגן, יכול להיות שזה לא ארגן, יכול להיות שכן במקרה הזה, זה היה ביומיים שבו היה כותרות שישראל תקפה בקנה והרגו עשרות חפים מפשע נשים וטף, ומיד ראש הממשלה, אני זוכר, קמתי בבוקר, ראיתי את הכותרת, Human Rights Watch טוען, וכל העיתונאות, כולל בישראל, וראש הממשלה מיד הכריז על 48 שעות הפסקת אש בחיל האוויר, לא נכנס עכשיו להשלכות הצבאיות של זה, ואחר כך, זה לא היה כל כך הרבה, וקצת היה ושוב וכו', בסוף אף אחד לא יודע מה שקרה שם. אבל זה התקבל כאמת, וגרם בדיוק להלם כמו שהארגונים האלה יודעים לעשות. וזה קורה פעם אחר פעם. שוב, אני מביא רק את הכותרות. הארגונים האלה, הם אחראים מבחינת הכסף והתכנון לכל התהליכים המשפטיים, lawfare, זה התחיל עם אריאל שרון, שהיה ראש ממשלה בברוסל, והם המשיך עד לונדון וציפי לבני, ראש האופוזיציה, המחנה של שלום, מושמת בפשעי מלחמה בלונדון, הארגונים האלה מממנים את זה, מכינים את התהליכים האלה מההתחלה עד הסוף. וזה חלק מהתוכנית דורבן, האסטרטגית של דורבן, להפוך את מדינת ישראל לצרעת. כמו שאני לא זוכר מישהו שמע בהתחלה, אולי זה היה הרגע, אני יודע, שאחוז עצום של ישראל יהיה מספר 2 או 1 מ3 הגורמים הכי מוכרים המפירים את זכויות האדם ואת השלום בעולם, זה חלק מהתהליך הזה. התמונה הזאת מזעזעת. התמונה הזאת התפרסם על ידי מספר 3 ארגונים ישראלים, שמומנים על ידי הקרן החדשה לישראל, וגם מספר מדינות אירופיות, תחת הכותרת של זכויות האדם, תחת הכותרת באירופה, זה European Instrument for Human Rights and Democracy. והמילים אומרים, זה היה להם כנס בסוגיה הזאת, ופרסמו את התמונות האלה, ואתם יכולים, זה גם דרך אגב בערבית, זה לא רק לקהל היד החיצונית, גם בערבית. זה שיווק. זה בדיוק מה שעומד לפנינו, וזה מומן, כמו שמעתי, על ידי מדינות דמוקרטיות, שתחת הכותרת, ובלי שום, אני תכף נדבר על חוסר השקיפות, איך מחליטים על זה, אף אחד לא אומר. חוסר איזון בולט ביותר, Human Rights Watch, זה אנחנו מכינים דוח אקדמי גדי, עם קריטריונים שקוף יכול לעשות את זה, מכניסים את הקריטריונים, מוצאים את המספרים, אתה יכול לעשות את זה, תמצא שאפשר לשנות את המספרים פלוס מינוס כמה אחוזים. גם אני וגם קוף? אני לא נכנס לזה, סליחה, לא התכוונתי באופן אישי. אנחנו סופרים באתמטולוגיה ברורה, איך כמה פעמים מוזכרים את המדינות, בדוחות בשנה, באיזה צורות שונות,
ב-Human Rights Watch. וזה כל כך בולט, אותו דבר באמנסטי. זה כמעט אותו דבר. ולא רק אנחנו עושים את זה, ארגונים אחרים עושים את זה כלפי ארצות הברית וכו'. זה חוסר איזון. ישראל כל כך גבוה, כי Jews sell, Jews is news. לתקוף את ישראל אומר שיש לך מעמד באום, אתה יכול לדבר בוועדה לזכויות האדם באום, כי שם הנשיא התורן, אם זה לוב או סעודיה או איראן או מדינה אחרת, הוא רוצה לשמוע על פשעי מלחמה הישראלים, אבל אם אתה רוצה לעלות לדבר על לוב, forget it. אז זה הולך ביחד, כי ה-NGOs מקבלים במה שם, ואז הם יכולים לקבל יותר סיקור תקשורתי, ואז יותר כסף, הכל הולך ביחד. אי אפשר לדבר על זה בלי להזכיר את דוח גולדסטון. דוח גולדסטון אומר שאף אחד לא קורא את הדוח, אני מכיר מספר אנשים, אני גם קראתי כל 500 עמודים, שם יש מעל 500 מראות מקום וציטוטים, כמעט הכל זה cut and paste, כמו שכתוב בעברית שם, גזור והעתק, מהדוחות של הארגונים, הם הזמינו, הם לחו, הגישו כל מיני ניירות, ומה שיצא זה דוח גולדסטון, והנה רשימה של הארגונים שמצוטטים בתוך הדוח. אלה באדום הם שמומנים על ידי איחוד אירופי, או מדינות אירופיות. אני לא נכנס עכשיו, רפי ברק יושב כאן, הוא כבר יודע את זה, לא נכנס עכשיו לפוליטיקה של אירופה בתהליך הזה, רק להסב את האוזן או את העיניים. המילים חוזרים על עצמם, שימוש לא מידתי בכוח, פשעי מלחמה, זה מנטרה. אם אתה רוצה מיתוס, זה מיתוס, שכל כך עמוק, כל כך נכנס לתוך האוצר המילים, שכמו שנאמר, קשה למצוא מישהו באנגליה שלא מאמין שזה בדיוק האמת. זה בא מהארגונים, האום, ה-BBC, כל אפשרות, ב-Guardian, ב-Independent, זה חוזר לעצמו בכל מיני כיוונים, כמו שהחוקרים של המכון רעות פרסמו לפני החודש, לונדון זה מרכז כל הפעילות האלה, משם יוצא תורה, וביחד ה-BBC והארגונים האלה, אמנסטי, אוקספאם ואחרים. עוד חלק מהמנטרה הזה זה לוחמים ואזרחים, ישראל הורגת רק כמעט אזרחים. אתה לא, כמו שראינו בדוח של Human Rights Watch, אני יכול לתת לכם עוד 50 דוחות כאלה, מלבנון וג'נין כמובן עד עזה, רק חפים מפשע, אין לוחמים. בוודאי אין גם מגינים אזרחים, או Human Shields, אנושיים. למה? כי לא מצאנו, כי אף פלסטיני לא אמר, אני הייתי מגן אנושי בשביל חמאס. הוא יודע מה יהיה תוצאות שלו. וראינו, Amnesty International ו-Human Rights Watch אומרים, זה המחקר שלהם. הם הולכים למעיינים פלסטינאים שאומרים להם מה שהם רוצים לשמוע, ומה שהפלסטינאים יודעים שצריכים להגיד. אז לכן העובדות, אין עובדות על פשעי מלחמה של חמאס, כי אף אחד לא מעיד בתוך החברה הפלסטינאית על פשעי מלחמה. וכמובן, לא היו באף מקרה לוחמים פלסטינאים במקומות שצהל תקף. לכן כל דבר שצהל עושה זה פשעי מלחמה, כי אין הצדקה צבאית. למה אנחנו יודעים שאין שם לוחמים? כי הפלסטינאים אמרו לנו. כי אין לנו מידע אחרת. כל זה בלוף רבותיי. אין מחקר ואין חוקרים. אבל איך עושים את זה? כסף. עוצמה וכסף. זה לא משהו שאני צריך לחדש. הסכומים הם עתקים גדולים. אני תמיד שאני מדבר על זה, אני מסתכל על האנשים במשרד החוץ, אין להם סיכוי. אני לא מדבר על כל אני מסכים עם אלה שאומרים, הברנדינג הזה, לא, אני לא רואה שזה בכלל מדבר על הסוגיות האלה. אבל אפילו אם היה, כל הכסף היה הולך ללשכה של אביב ואחרים, שעוסקים במהות של העניין, זה לא היה, זה טיפה בים. הסכומים הם עצומים, וממשיכים לזרום, וזה חלק מהבעיה. כל עוד של אירופה ממשיכה להכניס לתוך הקופה של הארגונים האלה בסביבות 50-80 מיליון דולר לשנה, אירו, ואנחנו לא יודעים את הסכומים, חלק מהכסף סודי. היה לגמרי סודי לפני כמה שנים עד שרמת הבושה התחיל לפעול. ותקפנו ולא תקפנו. גילינו, מצאנו דרכים לגלות את חלק מהמימון.
כמו שאמרתי, התהליך הזה מיועד להביא לישראל למצב של דרום אפריקה, עד, כמו שאמר אירוין קרלו, the dismantling of Israel, אנחנו רואים כמה ציטוטים שבא זה ידי ביטוי. המטרה זה להשוות את ישראל לדרום אפריקה, וכולנו יודעים מהי הסופו של דרום אפריקה. זה לא משהו שולי, ולצערי הרב, לא נכנס לפרטים עכשיו, אני חושב שהרבה ממקבלי החלטות, במיוחד בצבא, לא מבינים את זה. רואים את זה כדבר שולי. וזה לא שולי, זה מרכזי. עוד תמונות, עוד דוגמאות, וזה BDS, הוזכר כאן, Boycotts, Divestments and Sanctions. הארגונים האלה מובילים את התהליך, את הקמפיין הזה. זה, הפוסטר הזה, זה פוסטר של Oxfam. הופץ בכמעט כל שפה אירופית ב-2002 ו-2003. אחר כך התנצלו, כן, היה חוסר רגישות. אחר כך, ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה. זה דוגמה, ביקשנו מאיחוד אירופי לקבל את המסמכים, אסמך מה הם מחליטים, לאיזה ארגונים לתת כסף למען שלום וזכויות האדם, וקיבלנו הכל מסונצר, וטרבר יודע, יש עכשיו תהליך משפטי נגד איחוד אירופי, כדי להוציא מהם לפחות חלק מהתהליכים הפרוטוקולים, איך מקבלים החלטות. זה, הם בעד שקיפות בכל דבר שלא נוגע בהם. זה הקרן החדשה לישראל, זה בכותרות בזמן, אין לי זמן להיכנס לזה, אבל הסכומים שהקרן נותנת לארגונים האלה לא קטנים, וגם נותן את ההכשר של הישראלי הציוני, ועל בסיס האירופים נותנים הרבה יותר סכומים לאותם ארגונים. ותמיד כשאני מדבר לפני דיפלומטים אירופים, אומרים, מה אתם רוצים ממנו? זה ארגונים שהקרן החדשה, ארגון ציוני מובהק, שנותנת לאותם ארגונים. אז מה יכול להיות רע בזה? אני, את הציטוטים אני משאיר לכם לקרוא אחר כך, יש לי כמה דפים בחוץ. אני רוצה כמה דקות לדבר, כמה זמן יש לי, אני מפחד לשאול. כל עוד שאתה יושב, אני יודע שאני בסדר. עכשיו, איך מסבירים את זה? זה לא פשוט. זה בהחלט לא פשוט, אני לא טוען שיש הסבר של ממד אחד. כאיש האקדמיה אני אומר שברוב המקרים שיש משהו מורכב וחשוב, יש מספר גורמים שמתחברים אחד עם השני. אז כאן אני מיניתי 4 הסברים בסיסיים, ויש לי מאמרים כמעט עד כולם, ומה שעוד לא גמרתי יהיה בספר. א', החשיבות, העוצמה של אידיאולוגיה פוסט-קולוניאלית. להיות לבן דמוקרטי, מערבי, קפיטליסטי, זה רע, בכל העולם כמעט של NGO פוליטי, NGO, Non-Governmental Organization, אנחנו נגד ממשלות, אנחנו, זה גם מתקשר לאנרכיסטים, וכל מישהו שסובל מקולוניאליזם, של צבע, שלא מערב הקפיטליסטי, כל זה ביחד עם רבוב, זאת אומרת, סעודים גם כן סובלים, לא משנה. אנחנו מכירים אותם רק כקורבנות, והם לא יכולים להיות אחראים לפשעי מלחמה. לכן חמאס וחיזבאללה ואיראן רק טונים מינורים. לקח Human Rights Watch עד סוף 2002, אחרי מאות הרוגים, להוציא את הדוח הראשון שלהם על ההרג של הטרור הפלסטיני, עם פרק למה ערפאת לא אשם. ורק עקב לחץ וביקורת. כי בהתחלה אמרו, אנחנו לא יכולים להאשים, הם לא מדינה. לכן החוקים לא חלים עליהם. כל מיני תירוצים מטופשים. ב', זאת אומרת, אידיאולוגיה מאוד חזקה, ורואים את זה בהרבה התבטאויות. ב', המונופול של הנרטיב הפלסטיני. זה שוב, זה מתקשר למה שאמר טרבר לגבי ה-BBC. זה כל כך חזק, שאף אחד לא שואל אם זה נכון או לא נכון. שישראל, יהודים, באו מאירופה בעקבות השואה, ואנחנו הפלסטינאים משלמים את המחיר. זה הנרטיב. אף אחד גם לא יודע מה קרה לפני יוני 67. העולם התחיל בכיבוש ישראלי, קצת 48, קצת 67. כל מה שהיה באמצע, כולל גם החלטת האום, החלוקה וכו', אף אחד לא מזכיר, זה לא חלק מהסיפור. גימל, כמו שמעתי, הבריתות בין הארגונים האלה, Human Rights Watch, Amnesty International, המקבילים שלהם בצרפת ובאירופה, פלוס כל הארגונים הישראלים והפלסטינאים, מקבלים קבלת פנים
א', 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 באום, במיוחד בג'נבה. ויושבים ביחד המדינאים, כמו הנציבה של זכויות האדם, פילי, עם הנציגים של Amnesty ו-Human Rights Watch, וכולם ביחד. אין הבחנה. עכשיו, אם מתחילים לבקר את מדינות ערב, ולא לבקר את ישראל, כמה זמן הם ישו שם? לא הרבה זמן. אז זה מתחזק את כל התהליכים האלה, וארבע אנטישמיות קלאסטיות, וזה מחזיר אותנו קצת ללונדון, רק שוב עוד כמה דגימות, תמונות, של זה מ-War on Want. כאילו זה ארגון חזק, ארגון עם הרבה כסף, ארגון שכאילו עוסק רק בדברים טובים. אם יש אנשים כאן שמכירים את הסיפורים בקנדה, זה קיירוס בקנדה, כל מיני מקבילים. זה כרטיס ברכה שהם הפיצו בכמה כבר כמה שנים, זה מ-2006, ראינו את זה גם ב-2009, בקריסמס, וכל התמות של האנטישמיות נמצאות שם. וזה מהדהד בכנסיות באנגליה. אין אף אחד בתוך הכנסיות האלה באנגליה, אבל מה שיש להם עדיין זה האנטישמיות הקלאסית, נגד היהודים. אני לא צריך לפרש לכם, בית לכם, כל התמות של האנטישמיות, זה עוד אחד של Christian Aid, זה המקביט הנוצרי באנגליה, גם כן מוסד אמרו לי, אתה לא יכול לתקוף אותם, הם מעל כל ביקורת. זה הפוסטר שהם הפיצו בכל התחנות הרכבת באנגליה, Child of Bethlehem שסבלה, יש סיפור הולך עם זה, שחיילים ישראלים תקפו את זה בית לחם, את הבתים שלהם, היא נפגעה בעין, וזה היה ערב קריסמס, וכל המחסומים היו סגורים, והיא לא יכולה לקבל טיפול, ולכן היא איבדה את העין, והיא מחזיקה גם בובה, שיש גם, רואים את זה בקרוב, רואים שהיא גם הבובה, גם אין לה עין, יש לה משהו מהעין, אבל כל הסיפור, אין שם מחבלים. אין שם אש מבית לחם על גילו בירושלים, ואני שמעתי, ואני מכיר את האנשים ש... זה לא נמצא בסיפור. בית לכם, קריסמס, כל זה ביחד, ומי האשמים היהודים, זה האנטישמיות. זה מתחבר ביחד. עכשיו, מה עושים בזה? קודם כל, פשוט להפסיק, לדרוש מהם לדרוש מהם שקיפות. איך מקבלים החלטות? איך אמנסטי בוחר את המזכ"ל החדש שלהם? הכל סודי. איך Human Rights Watch מחליט להוציא 6 דוחות על ישראל ואחד על איראן? כל סודי, אף אחד לא יודע. איך איחוד האירופי, במדינות אירופיות, מחליטות לתת כסף לכל הארגונים האלה, כמו מדה אל קרמן שהצגתי, ואף אחד שעוסק בגלעד שליט. השקיפות נותן להם הגנה, וצריכים להסיר את השקיפות. לדרוש בית מהם אחריות, accountability. על סמך מה הם מחליטים הצרות שכמו פשעי מלחמה. אני אעשה את זה ממש ב-30 שניות. איזונים ובלמים. בכל ארגון צריך להיות אומבדסמן, מבקר פנימי וחיצוני, שיכול להגיד, זה לא. זה תעמולה, זה לא מחקר. ולדרוש מוסר, מוסר אוניברסלי, ולא רק ככלי כדי ללחם נגד ישראל. זה, יש לי עותקים, אני אעביר אותם החוצה של קצת ל-naming and shaming. הדוחות ש-Human Rights Watch לא הוציא. גלעד שליט בין היתר. אם הם עוסקים בזכויות אדם, אז זכויות אדם גם של ישראלים ואחרים. ויש לזה אפקט. רואים את זה ב-Human Rights Watch, אין לי זמן להיכנס לזה, אבל סדרת מאמרים בתקשורת, הצלחנו לשכנע כמה עיתונאים ללכת מתחת הכיפה, מתחת ההילה שמגן עליהם, ויש הרבה צרות עכשיו ב-Human Rights Watch, ורואים את התוצאות, כולל גם המייסד שיצא עם מאמר בניו יורק טיימס, שהוא מגנה את הארגון שהוא הקים, שעימדו את הדרך המוסרי. אז זה מאמר שהופיע על הוויכוחים האלה בתוך הניו יורק טיימס לפני שבועיים בערך, שבוע וחצי. בסוף, קצת פרסומת שיווק, כן. זה האתר של NGO Monitor. יש שם כל הנתונים, 130 ארגונים, כל אחד עם נתונים, ציטוטים, נתונים, מימונים וכל דוחות יותר ארוכות, מאמרים אקדמיים, אז מה שלא הספקתי לעשות בתוך ה-20 דקות שלקחתי עכשיו או יותר, אפשר למצוא בתוך האתר, ואני מזמין את כולכם להשתמש בחומר, לשאול שאלות ולהכיר את התחום הזה, כי זה הזירה המרכזית במלחמה הזאת. תודה.